טוב, שלום לכולם. אז אנחנו לומדים על נושא הגלגולים כפי שמופיע בכתבי האריזל וכפי שמבהיר לנו אבהר היטב בבהירות עצומה הרב גינסבורג שליטה, שיהיה לו אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה יחד עם שאר עמו ישראל. טוב, עומק החסד הטמון בגלגול הוא שכל משך ימות העולם, מראשית הבריאה, תחיית המתים ועד העולם הבא ועד בכלל, הכל תהליך של גלגול אחד, כגלגל המתגלגל. ותכלית הגלגול הוא שפרצות פתיק יומין, שהוא סוד אחדותו התברך, התלבש בפרצופים התחתונים, יכלול אותם בסוד האחדות, ובכך יקנה לו דירה בתחתונים, כך כביכול הקדוש ברוך הוא מתגלגל עד לעולם הזה. טוב, מה כתוב פה? רפואה שלמה גם למלכה בת שרה, ורפואה שלמה גם לרחל סילביה בת חנה, תוך שאר חולי עמו ישראל. עכשיו, מה הקטע הזה אומר לנו? הקטע הזה אומר לנו שלמעשה, מה קורה פה? דרך אגב, תראו איזה דבר מדהים. לפני רגע כתבתי תעודת מועל למישהו, איך קוראים לו? גלולה. ממש רגע לפני ש מתחילים את השיעור אני כותב למישהו שהאותיות נמצאות בו. אז מה כתוב פה? אז כתוב פה למעשה שהגלגול זה למעשה זה מתחילת הבריאה, עוד לפני שהיה בן אדם. עוד לפני שהיה בן אדם בכלל, ואחרי זה. אחרי שנגמר העולם הזה, כאילו, זה הכל גלגול אחד, כאילו. מה זה הגלגול הזה? אז הוא אומר, שכל משך ימות עולם, ראשית הבריאה, תחיית המתים, ועד העולם הבא, ועד בכלל, הכל תהליך של גלגול אחד, כמו גלגל. כגלגל המתגלגל, ותכלית הגלגול הוא שפרצוף עתיק יומין, עתיק יומין, איזה ספירה זה, אתם יודעים את זה, איזה ספירה זה, עתיק יומין. איזה ספירה זה עתיק יומין? ספירת הכתר. שהוא סוד אחדותו התברך, שעתיק יומין זה האחדות הפשוטה של הקדוש ברוך הוא, בלי שום הרכבה. התלבש בפרצופים התחתונים, כאילו מתגלגל לתוך הפרצופים התחתונים, איך? על ידי הצמצום, ויכלול אותם בסוד האחדות, הרי עם כל זה שיש צמצום, עם כל זה שיש צמצום על עצמות ומהות, אין בו צמצום. הצמצום הוא רק באור, הוא לא במאור ולמעלה מזה, בעצמות ומהות. אז הוא גם מתלבש בפרצופים התחתונים, וגם הוא מחיה ומהווה אותם, וגם מכיל אותם. אז יכלול אותם בסוד האחדות, האחדות שחוץ מהשם אין כלום. איחוד השם ואחדות השם. ובכך יקנה לו דירה בתחתונים. כך כביכול הקדוש ברוך הוא מתגלגל עד לעולם הזה. זאת אומרת, האלוקות, לא רק האלוקות, האלוקה יורד לתוך העולם הזה. תהליך זה מתחיל מראש עולם האצילות מחסד דעתיק המתלבש בגולגלתה שהוא כתר דעריך. כיוון שעתיק הוא בחינת תענוג ועריך הוא בחינת רצון, לכן התלבשות זו היא בחינת החסד של התענוג, חסד דעתיק בתוך הרצון, דרצון כתר דעריך שהוא מקור הרצון. טוב, אני הולך להראות לכם את זה, רק שנייה. אני לא הולך להיכנס עכשיו לקבלה, אבל אני רוצה להראות לכם את הדבר הזה.
הנה זה. האם אתם רואים את הציור הזה? האם אתם רואים את הציור הזה? רק שנייה, אני לא רואה מה אתם עונים לי. כן, בסדר. אז מה זה? זה אריך אנפין. תסתכלו. לא, אני לא, אי אפשר להגדיל עם היד, זה, אני מראה את זה במחשב. אז תסתכלו. כל הספירות, תסתכלו פה, זה אבא, זה חוכמה, אז איך הוא בנוי? הוא בנוי סגולתה, ואחרי זה סגול, סגול, אותו דבר אימא, אותו דבר זיר אנפין, אותו דבר לאה, אותו דבר רחל, אותו דבר יעקב. אבל שימו לב מה קורה פה, באריך אנפין. אריך אנפין, הראש שלו, הכתר שלו למעשה הוא שלושה. וזאת אומרת, הבינה עומדת בגרון, ובתוך הראש שלו זה החוכמה וכתר. עכשיו, מי מתלבש בתוך הכתר של אריך אנפין? חסד דעתיק. ברוכים הבאים. וזה מה שהרב גינסבורג הסביר לנו הרגע. זאת אומרת, עתיק הוא פנימיות החצק, ואריך, כל הארוך הזה, כל הפנים הארוכות האלה, מה שאני מראה לכם, זה אריך. אז איך בתוכו, מה הנשמה בתוך הגוף של אריך? אז החסד, שזה כאילו הזרוע הימנית של עתיק, הוא מתלבש בתוך הכתר של אריך. והגבורה מתלבשת בתוך החוכמה, והתפארת מתלבש בתוך הבינה, אבל הם לא עומדים סגולתה, כתר, חוכמה, בינה, כתר ומתחתיו חוכמה ומשמאלו בינה, כמו בפרצופים האחרים, אלא פה זה עומד אחד מעל השני, והבינה שלו היא בגרון שלו. אז מה שאתם רואים פה זה אריך אנפין. אני לא נכנס עכשיו לעניינים של קבלה, רק שתבינו את הקטע שקראנו עכשיו. אז מי מתלבש בתוך הקטע של אריך? חסד דעתיק. מי מחיה אותו? מה שבפנים זה כמו נשמה בגוף. ומי מתלבש בחוכמה שלו? גבורה דעתיק. זאת אומרת, משבע תחתונות שלו זה מתלבש בתוך הראש שלו, הגולגלתה שלו והמוכין שלו, והתפארת מתלבש בבינה שהיא עומדת בגרון. טוב, אז הנה תראו שזה מה שהרגע קראנו. אז תראו שזה בדיוק מה שהרגע קראנו, הנה. תהליך זה מתחיל מראש עולם האצילות, מחסד דעתיק, נו, אז מה שהסברנו עכשיו, איפה מתלבש חסד דעתיק? אז או להגיד בעל פה, שלום לכולם, וגם לנבחרת של באר שבע. או, אז הנה, נכון, כל הכבוד. אז חסד דעתיק, פנימיות הכתר, החסד שלו, שזה משבע ספירות התחתונות, מהמידות שלו, זה מתלבש בתוך גולגלתה של כתר דאריך. חסד דאתיק מתלבש בכתר, אז זה מה שראינו לכם בציור, בעיגול הכי גבוה. ומה זה עתיק אתם יודעים? איזה בחינה זה עתיק? מה, אם אתם לא זוכרים, תסתכלו במה שסימנתי, איזה בחינה זה עתיק? זה תענוג, כל הכבוד. ואיזה בחינה זה אריך אנפין? איזה בחינה זה אריך אנפין? זה רצון, כל הכבוד. אז מה יוצא? מה יוצא? שהתענוג מתלבש בתוך הרצון. ואז ממילא, שנייה אחת.
אז מה יוצא? יוצא שעתיק זה תענוג, אריך זה רצון, אז יוצא שהמידות של התענוג מתלבשות בתוך המידות של התענוג מתלבשות בתוך הרצון. אז אם ככה, אז אם נגיד את זה במילים פשוטות כביכול, אז איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? בתענוג. ומה הרצון שלו? שיהיה לו דירה בתחתונים. נו, מה אתם אומרים על על הפאזל הזה, על הכפתור ופרח הזה? אתם רוצים לראות עוד פעם את הציור? אז נראה עוד פעם את הציור. זה הציור. כל זה מה זה? כל זה מה זה? שנייה, אני לא רואה את מה שאתם כותבים, רק שנייה. יפה, כל הכבוד. כל הגדול הזה זה אריך אנפין, שנקרא פנים ארוכות. עכשיו, אנחנו הרי יודעים שהספירות הן תמיד בנויות כתר למעלה, ומתחתיו חוכמה ובינה. ותסתכלו באריך אנפין איך הוא בנוי, הוא לא בנוי כתר למעלה וחוכמה בינה מתחתיו, אלא הוא בנוי 1, 2, 3, זה הכתר של אריך אנפין, זה החוכמה של אריך אנפין, זה הבינה של אריך אנפין. עכשיו, על החסד של אריך אנפין, על החסד של אריך אנפין, מי מתלבש? איזה פרצוף מתלבש על ה, כאילו יד ימין של החסד? נכון, אריך אנפין זה רצון. יפה, אבא מתלבש, יפה, אבא מתלבש על חסד, על כאילו על יד ימין של אריך אנפין. מי מתלבש על יד, על הגבורה שלו, על יד שמאל שלו? מי מתלבש על יד שמאל שלו? אמא, כל הכבוד. עכשיו שימו לב עוד דבר, אם אני אקח פה פס ישר מכאן, אני מעביר כאן פס, אז יוצא שאבא ואמא מסתיימים אותו דבר, ואיפה זה מסתיים? בחצי התפארת של אריך אנפין. אם אני אעביר מפה לפה פס. זאת אומרת שאבא ואמא מלבישים את החצי העליון עד הגרון, ואם אני אעביר פה למעלה קו, אז יהיה עד הגרון. אז עכשיו אתם מבינים למה צריך ללכת עם חולצה סגורה, בפרט אנשים. כן? עכשיו, כי מי זה הגרון? הגרון זה הבינה. אבא ואמא זה חוכמה, כל ההבדל בין תורת, כל ההבדל בין תורת הרמק, הקבלה של הרמק הקדוש, לא כל, אבל הבדל עיקרי בין תורת הקבלה של הרמק, רבנו משה קורדוברו, לבין התורה של האריזל, שבתורת הקבלה של הרמק הקדוש יש רק ספירות, אין פרצופים, והאריזל מחדש את הנושא של פרצופים. אז כאשר כתר נהפך לפרצוף, אז זה שני פרצופים. פנימיות הפרצוף הכתר זה עתיק יומין, תכף נדבר עליו, וחיצוניות זה אריך אנפין, פנים ארוכות. והחוכמה, כשהיא נהפכת לפרצוף, שהוא מתפקד בתור 10 ספירות שלמות, נקרא אבא, והבינה נקרא אימא. אז איפה מתחילה אימא? בגרון של אריך אנפין, ששם הבינה. אז עכשיו אתם מבינים למה אישה צריכה ללכת עם חולצה סגורה, כן? עכשיו, איפה הוא מסתיים? בחצי התפארת. בטח שזה אמיתי. עכשיו, אז אם ככה זה מלביש את אריך, זה מלביש על ה... כן, בטח שזה אמיתי. זה מלביש את אריך, כאילו אבא מלביש את אריך, חיצוניות הכתר על יד ימין שלו כאילו, ואימא על יד שמאל שלו. עכשיו תראו, אז זה מלביש את החצי גוף עליון שלו.
שזה התפארת. עכשיו, מי ילביש אותו את החצי גוף התחתון שלו? מי פה? פה שמתי פס, נכון? אז למטה יהיה זעיר אנפין שמגיע עד לכאן, ומולו יהיה זעיר אנפין, זה נקרא גם כן ישראל. אבל כשהוא בגדלות זה ישראל, וכשהוא בקטנות זה נקרא יעקב. הנה יעקב. ואיפה יהיה יעקב? מחצי התפארת שלו. כנראה שכן. עכשיו, מי מגיע מהדעת שלו? יש פרצוף לאה, ויש פרצוף רחל. אז יש איחוד של ישראל עם לאה ורחל, ויש איחוד של יעקב, שזה פרצוף של קטנות, עם רחל. עכשיו, יש עוד בחינות, שזה נקרא ישראל, ישראל סבא ותבונה. זה ישראל סבא, שיוצא מהמלכות של אבא, אז זה נקרא ישראל סבא ראשון, ומהמלכות של ישראל סבא יוצא עוד ישראל סבא שני, אז זה ישראל סבא שני, ומהמלכות של אמא יוצא ישראל תבונה, ומהמלכות של התבונה יוצא תבונה שנייה. אז בקיצור, זה אריך. אז מה שונה באריך? שבמקום, הקטע שלו הוא לא, המוחין שלו הם עובדים אחד מעל השני. עכשיו, מי מתלבש בתוך, מי מתלבש בתוך להחיות את אריך? אריך זה רצון, אריך אנפין, וזה זעיר אנפין, אריך אנפין זה פרצוף ארוך, זעיר אנפין זה פרצוף קצר. עכשיו, מי מתלבש בתוך אריך לחיות אותו כמו נשמה לגוף? עתיק, אבל מי מהעתיק? לא הכתר חוכמה בינה שלו, בתוך הכתר של אריך מתלבש חסד דעתיק. זאת אומרת, מי המידות של עתיק? זה מתחיל בכלל מהחסד, מתלבש בתוך הכתר, בתוך החוכמה של אריך מתלבש גבורה, ובתוך הבינה מתלבש תפארת, לכן זה מלובש ככה. האם כולם הבינו או צריך עוד הסבר? אנחנו לא עסקים עכשיו בקבלה, רק הוא הזכיר את זה, אז כדי שיהיה לכם, ביקשתם ציורים מול העיניים, אז הנה קיבלתם ציורים מול העיניים. האם כולם הבינו או יש צורך בהסבר נוסף? טוב. בסדר. אז אם ככה, מה יוצא פה? אמרנו שזה כאילו שהקדוש ברוך הוא מתגלגל עד העולם הזה. איך זה מתחיל? יוצא שהקדוש ברוך הוא עם תענוג, שזה פנימיות עתיק, עשה את הרצון. מה הרצון של הקדוש ברוך הוא? מה הרצון של הקדוש ברוך הוא? זה כמה דברים. דירה יפה, כל הכבוד, דירה בתחתונים, ואיך, מה רצון של הקדוש ברוך הוא? מי רוצה שנניח תפילין? מי רוצה שנניח תפילין? קיום המצוות זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, אז תורה ומצוות זה הרצון, תורה זה חוכמה ומצוות זה, ומצוות זה הרצון של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא, ומי זה המצוות? זה הקדוש ברוך הוא. אז כל העניין הוא שזה הכל הקדוש ברוך הוא. אז איך עוברים את העולם הזה? על ידי זה שנדבקים בקדוש ברוך הוא. עכשיו שואלים פה מה הכוונה שתחילת הגלגול עוד לפני הבריאה. הרי הגלגול הוא לא הולך רק על גלגול נשמות, הוא הולך על כל המציאות הגלגול.
הגלגול הולך על החיות האלוקית שמחיה את כל המציאות, שכביכול הקדוש ברוך הוא גלגל את החיות הזאת עד למטה. אחרי זה יש בחינה אחת, אני לא יודע אם ראיתם את שלושת השיעורים שלמדנו לפני זה, אז הבטרנו שיש כמה דברים בנושא של גלגול, לא רק גלגול נשמות, יש גלגול נשמות, אבל יש עוד בחינות של גלגול. בוא נראה את זה רגע. אז הנה, למדנו בשיעורים הקודמים, אני רק מראה לכם, אני לא חוזר על זה, שיש גלגול שלג, יש גלגול מחילות, שזה יהיה אחרי המיטה, שנשמות גופים מתגלגלים לפה, כי תחיית המתים זה פה, ויש גלגול נשמות. אז אם ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ציל ברא מה שלא יהיה את העולם הזה מבחינת תענוג, והתענוג הזה, והתענוג הזה זה חסד דעתיק. איפה מתלבש חסד דעתיק? מי זוכר? איפה מתלבש? איפה הראינו לכם שחסד דעתיק בתוך מה הוא מתלבש? בתוך אריך, בקטר של אריך. כל הכבוד, כל הכבוד, אז ממש כל הכבוד. אז חסד דעתיק הוא חסד דעתיק. מה זה חסד? להשפיע. אז זה להשפיע תענוג לתוך הרצון של כתר דעריך, שזה מקור הרצון. אז הוא רוצה להטיב לבריאותיו, אז כל העניין, אחד הדברים שכתוב בקבלה, שלמה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? כדי להטיב, זה אחד הסיבות. טבע טוב להטיב. אז הנה אנחנו רואים פה שחסד דעתיק מלובש בתוך אריך, שזה הרצון. אז החסד של התענוג מלובש בתוך הרצון. והרצון הוא שיהיה אחר כך, והרצון הוא שיהיה אחר כך, עולם חסד ייבנה. עכשיו, איך אנחנו בונים את העולם חסד פה למטה? איך אנחנו בונים פה את העולם חסד? על ידי צדקה, על ידי תפילה. למשל, נגיד יש מישהו שיש לו כאבים, ואתה לא יכול לעזור לו. אז מה אתה כן יכול לעזור? אתה לא רופא. יש מישהו שיש לו כאבים. אתה לא רופא, איך אתה יכול לעזור לו? איך אתה יכול לעזור למישהו שאתה לא רופא שיש לו כאבים? איך אתה יכול לעזור לו? על ידי תפילה. ויש עוד, אתה יכול להתפלל עבורו, אתה יכול להגיד, אתה יכול לשים צדקה עבורו. ויש עוד משהו, יש עוד משהו שבשמיים מאוד מתחשבים בדבר הזה. מה אתה יכול לעשות עבורו? אז אמרנו תפילה, אמרנו צדקה, תהילים, מה עוד? קבל קבלה טובה, אבל מה עוד? להגיד מילה טובה, עוד משהו. אתה יכול להצטער בשבילו, כן, לשמח אותו. אתה יכול לעורר רחמים עליו. אתה יכול לעורר רחמים עליו. האדמור מבלז, רבי סר שלום מבלז, שהיה צדיק עליון, קדוש עליון, קודש הקודשים, איך הוא היה פועל ישועות ליהודים, אתם יודעים? הוא יכל לפעול בדרכים אחרות כמו צדיקים אחרים, אבל הוא בחר דרך מאוד מסוימת לפעול ישועות ליהודים. איזה דרך הוא בחר? על ידי זה שהוא היה מרחם עליהם. מישהו שהיה מגיע אליו עם צרות, אז הוא היה מרחם עליהם בצורה עצומה. ואז בשמיים אומרים, מה, אם בשר ודם, ככה מרחם, אז אנחנו לא נרחם, ואז היו מרחמים עליו, והיה פועל לו ישוע. זאת אומרת, הוא היה פועל על זה שהוא היה מעורר עליו רחמים. אז זאת אומרת שבשמיים, כביכול, מתרשמים
ממה שאתה עושה פה למטה. בשמיים כביכול מתרשמים ממה שאתה עושה פה למטה. אתה מרחם על מי, אתה לא רופא, אתה לא יכול לעזור לו. רחמים, רחמים עצמיים, זה כתוב בתניה, כשצריך לרחם על הנשמה ששקועה בתוך הגוף, והגוף יש לו את כל התאוות, זה מפורש בתניה, לעורר רחמים על עצמו. אז כדאי לראות את זה בתניה בפנים. זה כתוב מפורש בתניה, שצריך לעורר רחמים על עצמו. אז אתה יכול, בא אליך מישהו שיש לו כאבים, כמו לפני כמה דקות דיברו פה בשיעור, אז אתה לא רופא, אתה לא יכול לרפא אותו, לא רפואת הנפש, לא רפואת הגוף, אבל יש המון דברים שאתה כן יכול לעשות עבורו. אתה יכול להתפלל עבורו, אתה יכול לשמח אותו, אתה יכול להגיד מילה טובה, אתה יכול לקבל קבלה טובה, אתה יכול לרחם עליו. ואז רואים שאתה מרחם עליו בשמיים, אז גם מרחמים עליו. אומרים, מה אם הבשר ודם הזה מרחם עליו, אז אנחנו לא מרחם עליו, אבל צריך חכמים אמיתיים. לא לצאת ידי חובה. צריך חכמים אמיתיים. צריכים בשביל זה אהבת ישראל. טוב, לא, התשובה היא, זה לא השם מטיב לעצמו, השם מטיב לנו, השם לא צריך את ההטבה הזאת. השם מטיב לנו, והוא רוצה שיהיה אהבת ישראל. שים שלום, טובה וברכה עלינו ועל כל ישראל עמך. ברכינו אבינו כולנו כאחד באור פניך. מתי יש ברכינו? כשכולנו כאחד. מתי יש ברכינו? כשכולנו כאחד. אם כולנו כאחד, אז יש ברכינו. ותבינו את זה, תפנימו את זה מאוד מאוד. אין דבר שננצח את המלחמות הרוחניות והגשמיות והמעשיות כמו אהבת ישראל. כששניים נלחמו בטנק, או צנחנים או גולני, אז הם, כשהם הצילו אחד את החיים של השני, הם שאלו, למה הצבעת בבחירות? תסתכלו, תסתכלו איזה מחלוקות עושה הפוליטיקה הארורה. אבל כשנלחמים, אתה לא שואל, רגע, מה הצבעת כדי שאני עכשיו אלך להציל אותך? מה הצבעת? עכשיו בואו נראה לכם כמה דברים מופלאים. בואו נראה לכם כמה הרחמים של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל. במלחמת ששת הימים כולם ידעו שהיה פחד נוראי פה, שמכל האומות הערביות שהתקיפו, איזה 15 אומות התקיפו את עם ישראל. והקדוש ברוך הוא עשה ניסים מופלאים. ובמקום בסוף המלחמה, כל האלופים וכולם הצטלמו, וכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, במקום להגיד נשתבח שמו לעד, שכולנו היינו צריכים לחזור אז בתשובה, איזה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. אז שש שנים אחרי זה קיבלנו את מלחמת יום כיפור, וזה יום כיפור, זה כיפור על מלחמת ששת הימים, שלא הודיתם בששת הימים, יום כיפור. ויום כיפור הייתה מלחמה קשה ביותר, ועם כל זה הקדוש ברוך הוא עשה ניסים מופלאים. כל הקרב
של עמק הבכה, קהלני, וכל שמה מול מול כל טנק עמדו עשרות טנקים של ה של של הסורים, עשרות טנקים. עכשיו הם הגיעו עד לירידה מהרמה, והם לא ירדו מצד עצמם. עד היום לא יודעים למה הם נעצרו. ובסיני, הטנקים של המצרים, אחרי זה שהקדוש ברוך הוא עשה שניצחנו, אז הם היו טנקים חדשים, הספידומטר שלהם הגיע ל-30, זאת אומרת שהם הגיעו עד 30, יכלו לשטוף את כל סיני, לא היה מי שיעצור אותם. נעצרו. אין מי שיסביר למה הם נעצרו. עכשיו נראה לכם עוד ניסים של הקדוש ברוך הוא. מי שהיה מפקד אוגדה 164, זה היה מוסה פלד. מוסה פלד. איזה טנקים היו לו? היו לו את הטנקים הישנים, הוא קיבל טנקים ישנים, קיבל 300 ומשהו טנקים ישנים, זה פטון, אלה טנקים שהיו ממלחמת העולם השנייה, ואנחנו נלחמנו בהם במלחמת סיני ב-56, ועכשיו ב-73 הוא עלה לרמה עם כל הגרוטאות האלה, ומתוך 300 רק 170 עבדו, ומה-170 האלה מול כל טנק עמדו 10 טנקים סורים, חדישים שבחדישים, מול הגרוטאות האלה. מה הקדוש ברוך הוא מראה לנו? אתה בא עם אלטזכן, אתה בא עם טנקים אלטזכן לקרב, והיו שם, רק בקרב הזה, היו 1,100 נפגעים, קצת יותר מ-1,100. קצת יותר מ-1,100 נפגעים. אבל אתה, מה הקדוש ברוך הוא מראה לנו? אתה בא עם טנקים אלטזכן, עולה מול טנקים רוסיים חדשים ברמת הגולן, מול כל טנק יש 10 טנקים. וטנק, המלחמה שלו היא מ-3 קילומטר, 2 קילומטר, קילומטר. באיזה מרחק נלחמו? אתה מסובב את הקנה, 10 מטר ממך, 20 מטר ממך עומד טנק סורי. זה כמו, זה פחות ממני לגדר של הגינה שלי. 10 מטר ממך עומד טנק סורי, זה כל העניין הוא מי מסובב ראשון את הקנה ויורה ראשון. כל העניין הוא מי יורה ראשון. 10 מטר עומד טנק סורי. ועל כל טנק ישראלי 10 סורים, אז זאת אומרת הוא צריך לסובב 10 פעמים את הקנה, והם גם מסובבים את הקנה. נו, אז מה הקדוש ברוך הוא עשה? השתבח הבורא והתעלה, הביא טנקים על תזכן, שניצחו טנקים חדשים, 1 ל-10, למה? כי זה הקדוש ברוך הוא. אז צריכים לפרסם את זה, צריכים לפרסם את זה, בכל רם צריכים לפרסם את זה. המלחמה של יום כיפור זה ניסים מתוך, זה ממש ירידה לצורך עלייה. איזה ניסים, הרי הם יכלו לשטוף. לצערי הגדול, אני לא יודע מבחינת המציאות שזה ככה, אבל אני אומר על פי סברה, שהממשלות שלנו זה ערב רב. הממשלות שלנו זה ערב רב. והרי כל מלחמת יום כיפור בכלל לא הייתה צריכה להיות. עשו הסכמים כדי שכאילו להרים את המורל של המצרים ושל הסורים כדי לעשות הסכמים אחר כך. ומי שידע מזה רצחו אותו. טוב, אבל רק צריכים להלל ולשבח את השם יתברך ולהודות לו על מלחמת יום כיפור זה משהו פלאי פלאים, איך הקדוש ברוך הוא סובב. טנקים על תזכן, ניצחנו טנקים חדשים, מה הקדוש ברוך הוא מראה לך? שלא אתם, זה רק הוא. וצריכים לפרסם את זה, מצווה לפרסם את זה. בסדר. טוב, כל זה, מה שלמדנו זה שיעור רביעי, כל זה היה הקדמה. שם ישמרנו, אמן.
כל זה היה הקדמה. עכשיו מתחיל פרק א'. פרק א' ידבר לנו על השתלשלות, התלבשות, השראת האלוקות. מסופר בספר בשפחי הארי הקדוש, שעיקר רוח הקודש והנבואה של הארי הקדוש היה בעניין שורשי וגלגולי הנשמות. בביתו על פני האדם היה מיד מזהה את שורש נשמתו, סדר גלגולה ותיקונו, שהרי לפי סדר גלגולים, כך סדר תיקונו של אותו אדם. אז הארי הקדוש, שהוא עליו סופר המון בנושא הגלגולים, אפילו אם הוא ראה אבן, הוא ראה אבן מקיר תזעק, זה גלגול של נשמה בתוך אבן, ששקועה בתוך בניין. והוא היה רואה עלה, יודע, כן, הוא היה רואה עלה, הוא היה יודע מי מגולגל בתוך הלב, ועל דרך זה הכל. אז עיקר רוח הקודש והנבואה של האריזל, זה היה בעניין שורשי וגלגולי נשמות, ומי שקורא בספרים שחילקנו, אז הוא רואה שם הרבה צדיקים במשך הדורות, שזה היה העבודה שלהם, תיקון נשמות. והיות ויש פה חדשים, אז אנחנו מזכירים לחדשים, שיש את הספרים שלנו, נפלאות הצדיקים ונפלאות הנשיאים, שניתן לקבל אותם לזיכוי הרבים. אז ניתן לקבל אותם או אצלי בכפר חבד, חוף ספר התניה 5, הנבחרת של באר שבע, בטובך בבקשה תרשמי את הכתובת ואת הטלפון למי שרוצה לבוא לקבל אותם בכפר חבד. תודה, יישר כוח. ואני רואה שלימור בר שלום פה, אז תכתבו בבקשה את הכתובת והטלפון שלכם בירושלים, איפה אפשר לקבל בירושלים. ואם אפשר גם לכתוב בבקשה את הטלפון של ליה בבאר שבע. והספרים האלה, א', מחזקים באמונה, התקשרות לאז יאמינו בהשם ומשה עבדו, ואם מישהו נכנס לדיכאון על מצב רוח לא טוב, הוא קורא בספרים האלה והוא יוצא, מהמצב רוח הזה. יוצא ממצב רוח של דיכאון לשמחה. אז כדאי מאוד למי שאין לו את הספרים, לבוא לקבל אותם, שווה המאמץ. אז הנה, בירושלים זה לימור בר שלום, קריית משה 7, הנה הטלפון. תכתבו בבקשה גם את הטלפון של ליה בבאר שבע. ויש גם כן בזיכרון יעקב, מי שקרוב לזיכרון יעקב. טוב, אז כשהוא היה מסתכל, הארי הקדוש, קודש הקודשים, כשהוא היה מסתכל על הפנים של הבן אדם, פנים זה מלשון פנים, זה רואה את הנשמה. היה מיד מזהה את שורש נשמתו. למה צריך את השורש? כי אם אין שדיבר, תודה. דיברנו מזה בשיעורים הקודמים, שלכל נשמה יש את השורשים שלה. מי שרוצה שיסתכל בשיעורים הקודמים. אז צריך לדעת את השורש. האם אתה שייך ליוסף הצדיק, אתה שייך לראובן, לאיזה שורש אתה שייך. סדר גלגולה ותיקונו. ולפי סדר הגלגולים, ככה התיקון. כי גלגול ראשון מתקן בסיס. גלגול שני מתקן קומה, ועל זה הדרך. זה עצמו, שעיקר רוח הקודש לארי הקדוש היה בניין הגלגול, מלמד לגבי מהות קבלת הארי, העוסקת בעיקר בעניין התלבשות הפרצופים, שהם המאורות העליונים זה בזה.
כן, יש את זה ביוטיוב, כן. כשאנחנו נשלח את השיעור הזה, דרך אגב, נחמנסון, זה איש או אישה? אם זה אישה, אז נבחרת באר שבע, בבקשה תשלחו איך מצטרפים לקבוצה של האנשים. תכתבו ירון עמית ביוטיוב, באנגלית, ירון עמית, ואז תגיעו לשיעור. זה אצל ענת אבן חן, אני אתן לכם את הטלפון אילנה, יש לך את הטלפון של אלת? את יכולה לכתוב את הטלפון של אלת בזיכון יעקב? רק צריך לברר איתה שעדיין זה, רגע, זה מה? זה איך מצטרפים לשיעור. אז אם אפשר לכתוב את הטלפון של ענת, בבקשה. תרשמו, זה 053-627-7001. זה ענת, רשמתם? בסדר גמור. יש גם באשדוד, אם יש פה מישהו באשדוד, יש גם באשדוד. טוב. אז הנה, בהשגחה פרטית, מה שדיברנו קודם מופיע עכשיו. לביאור עניין נכבד זה בקבלת האריזל. שר כוח, תודה. יש להגדיר את תורת הסוד כפי שנתגלתה על ידי גדולי הדורות, וישנם בזה שלוש שיטות עקריות, הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, הארי הקדוש והבעל שם טוב הקדוש. אז מי היה הקודם? הרבי משה קורדוברו היה הרבה של האריזל, הוא היה קודם. אז על מה מדבר הקבלה שלו בשתי שורות? קבלת רבי משה קורדוברו עוסקת בסדר השתלשלות העולמות והספירות זה מזה בדרך של סיבה ומסובב. כאשר העליון נמצא מעל התחתון ומשפיע עליו מלמעלה. אין שם פרצופים בכלל בקבלת רבי משה קורדוברו. קודם דיברנו מזה בשיעור, ובהשגחה פרטית זה יוצא שבדיוק אנחנו פה עכשיו. קבלת הארי הקדוש, קבלת רבי יצחק לוריא, זה בארבע שורות, למרות שזה ספרים על גבי מאות ספרים, ספרי קבלה. עוסקת בסוד הפרצופים והתלבשותם זה בזה, ענפי תורה זו עוסקת בסוד הגלגול, שהרי כל פרצוף תחתון הוא כגוף לגבי העליון, כמו שעתיק מתלבש באריך, וכמו שאבא ואימא מתלבשים בזעיר אנפין. שהרי כל פרצוף תחתון הוא כגוף לגבי העליון, כמו נשמה בגוף. וגם למדנו, כמו שהמלכות של הצילות מתלבשת בבריאה, אז היא נהפכת לה, היא כמו עתיק בשבילה. ואני לא נכנס לזה עכשיו. שהרי כל פרצוף תחתון הוא כגוף לגבי העליון, המתלבש בו ונעשה נשמה אליו בעולמות העליונים, עוסקים בסוד הפרצופים. ולמטה עוסקים בסוד הגלגולים, המתארים את סוד התלבשות הנשמה בגוף.
קבלת הבעל שם טוב הקדוש עוסקת בהשראת עצם האלוקות, גילוי העצמות. מה מדבר לנו כמעט בכל מאמר האדמור האמצעי? איפה הוא מדבר האדמור האמצעי? כמעט בכל מאמר. בעצמות, הקבלה לא מדברת בעצמות. פה ושם יש משהו, אבל לא כמו האדמור האמצעי ולא כמו חסידות חב"ד. אבל זה לא רק העצמות כמו שזה בעצמות, אלא עצמות כמו שהוא שורה, בלשון שכינה. השראת עצם האלוקות, גילוי העצמות. אבל שם טוב עסק בבחינת אור מקיף, השראה מלמעלה. והאדמור הזקן מחב"ד עסק בהמשכה פנימית של השראת עצם האלוקות. זה, כל, זה התפתחות, זה התפתחות. בהתחלה קבלת הרמק, אחרי זה קבלת האריזל, אחרי זה הרמק והאריזל זה דור אחרי דור. הרמק היה הרבה של האריזל. אז זה דור אחרי דור, אבל מהאריזל עד הבעל שם טוב זה כמעט 200 שנה. כמעט. אז אחרי זה זה מדור דור, הבעל שם טוב, אחריו זה המגיד הקדוש, אחריו אדמור הזקן, אחריו אדמור אמצעי, אחריו אדמור הצמח צדק, אחריו אדמור המוערש, אחריו אדמור הרש"ב, אחריו הרבי הריאץ, והסוף הרבי שלנו. כן, נכון. הדגשת נושא הגלגול בתורת האריזל בוודאי קשורה לחידוש הגדול בתורתו בנושא ההתלבשות. עכשיו אנחנו קודם מה שאנחנו לומדים עכשיו? מה שאנחנו לומדים עכשיו זה שיעורים שהרב גינזבורג נתן וסיכמו את זה. אמרנו את זה בתחילת השיעור. אז אנחנו רואים שיש רבנו סעדיה גאון, אני כבר שלחתי את זה בקבוצה, אני אשלח את זה עוד פעם. יש את זה בקבוצה. אילנה, אם את יכולה, בבקשה. את לא יכולה, טוב. עשה את זה עכשיו כדי לא לשכוח. שנייה אחת אני שולח לכם את זה. טוב, אחרי זה אני אמצא את זה ואני אעשה את זה. לא רואה את זה כרגע. הנה מצאתי. שלחתי לכם, זה בקבוצה שלכם. שלחתי לכם, זה בקבוצה. טוב, אז ככה. אז רבנו סעדיה גאון שהיה מהגאונים, מגדולי הגאונים, הוא אחרי זה במי התגלגל רבנו סעדיה גאון? במי התגלגל רבי סעדיה גאון?
בבעל שם טוב הקדוש. אז הוא התנגד לעניין של גלגולים, אבל לא באופן כללי לגלגולים, אלא לגלגולים כמו שזה העתקה, זאת אומרת שזה כאילו אותו אחד. שזה כאילו אותו אחד. זה לא אותו אחד. כבר למדנו את זה בשיעורים הקודמים, שכל פעם זה ניצוץ חדש של הנשמה, עוד נדבר מזה, אבל כבר למדנו מזה. אז רבנו סעדיה גדעון, אז הנה תראו, העתקה. העתקה גלגול מחיים וגלגול. מבין הראשונים הקדמונים היו שהתנגדו לאומנות, לאמונת הגלגול. הגדול שביניהם הוא הרב סעדיה גאון בספרו אמונות ודעות. שם הוא מכנה את אמונת הגלגול בשם אמונת העתקה. המושג העתקה נזכר פעמיים בלבד בתורה אצל אברהם ויצחק אבינו. באברהם נאמר ויעתק משם הרה, בשמו של אברהם אבינו נמצא האותיות הר. לכן הוא נעתק דווקא אל ההר וקרא לבית המקדש בשם הר. בתוך המילה אברהם, הנה הסתכלו פה, היי ריש, אמנם בכיוון ההפוך, אבל זה לא משנה, יש היי ריש זה הר. אז פעמיים בכל התורה כולה מופיעה המילה העתקה, זאת אומרת השורש ויעתק משם הארה. ביצחק נאמר ויעתק משם ויחפור באר אחרת, אז גם כן ויעתק. לאחר כישלון שני הניסיונות של חפירת הבארות, עושק וסתנה, היה צריך להעתיק את עצמו משם אל המנוחה והנחלה של רחובות, כי הרחיב השם לנו פרינו בארץ. עניינו של יצחק היה לחפור בארות, לכן נאמר עליו ויעתק משם על מנת לחפור באר אחרת שלא רבו עליה. אברהם ויצחק ידעו להעתיק את עצמם אל המקום השייך להם באופן פנימי. הביטוי המקורי של גלגולי נשמות על פי הרב סעדיה גאון הוא אמונת העתקה. אז לזה הוא התנגד, אבל זה לא אמונת העתקה, אלא לעומת המקובלים שבכל הדורות, החל מהזוהר הקדוש, לארי הקדוש, שהשתמשו במונח גלגול. גלגול והעתקה זה שני דברים שונים בתכלית אחד מהשני. גלגול מלשון גלגל, לכן, הנה עכשיו מסבירים. גלגול, העתקה זה לעבור. אברהם אבינו עבר. יצחק אבינו, סתמו לו את הבאר הזאת, עבר. חפר באר, סתמו לו את הבאר, עבר. העתקה זה, למה שהתנגד רבנו סעדיה גאון, זה שכאילו עכשיו יש לי נשמה וגוף, ואותו נשמה הייתה בגוף אחר לפני זה. זה לא נכון, זה לא נכון על פי הקבלה. את זה למדנו בשיעורים הקודמים, מי שרוצה יכול להשלים. זה לא נכון. זה ניצוץ, הניצוץ שהייתי בגלגול הקודם, והניצוץ שאני עכשיו זה שני ניצוצות שונים, רק מאותו שורש נשמה. כן, העתקה זה כמו קופי, נכון. זה לא נכון, זה לא העתקה. זה ניצוץ אחר לגמרי. הבנו? עכשיו, גלגול מלשון גלגל, לכן גלגלי השמיים כגול גלגל השמש, גלגל הירח וגלגל הימי קשורים לסוד הגלגול. תרגום מונחים אלו, העתקה וגלגול, לשפה האנגלית מחדד יותר את ההבנה ומלמד את ההבדל ביניהם. הנה, אז אם נסתכל באנגלית כאילו, אז נבין יותר טוב. למרות שבדרך כלל אין אנו משתמשים בשפה זרה על מנת להבין משמעות עליין רוחני. איך אומרים גלגול באנגלית? Reincarnation. והעתקה היא
טרנספימיגרייט. מי יודע אנגלית יותר טוב ממני, אני אפתח לו את זה, והוא יגיד איך אומרים את זה. הנה, גבריאל. גבריאל, תפתח את המיקרופון, תגיד לנו איך אומרים את זה. רינקרנשן אמרתי נכון, אבל איך אומרים העתקה? טרנספימיגט. אוקיי, תודה רבה, גבריאל. Reincarnation, מה שנייה. כן, נכון. טוב, אז עכשיו... כן, כמו... נכון. אוקיי, בסדר. אין בעיה, בסדר. לא אני כתבתי את האנגלית הזאת. אילנה, אם אני הייתי כותב את האנגלית הזאת, היה יותר טעויות ממה שכתוב פה. זה עוד טוב. אם אני הייתי כותב את זה, אז היה עוד יותר טעויות. טוב, אז הוא ממשיך, הוא ממשיך להסביר את ההבדל בין העתקה לבין גלגול. בכל אלה שאמרו לפני זה שלא הבינו, אז עכשיו, אחרי שזה יוסבר, יש סיכוי שיבינו יותר טוב בעזרת השם יתברך, אחרי שיגמר ההסבר. בפשטות, המושג העתקה המוזכר בתורה הוא לשון טיול, שנעתק ממקום אחד והולך למקום אחר, כמו יצחק. יצחק עבר, סתמו לו באר, עבר למקום אחר, סתמו לו באר, עבר למקום אחר, סתמו לו... זהו, ושם כבר לא סתמו לו, שם זה היה כבר רחובות הנער. אז עכשיו מוסבר לגבי הנשמה, גיגול נשמות יותר בעומק, בוא נראה. בעומק עיקר הדגש הוא על הנשמה בעצמה הולכת ממקום למקום. דבר המזכיר את אמירתו של רבי נחמן מברסלב, שבסוף ימיו לפני הסתלקותו הגיע לאומן, הביט על בית העלמין ואמר על עצמו, היום הוא כאן ומחר הוא שם, זה לא משנה הרבה, זה בסך הכל כמו לעבור דירה. אז מה זה? זה העתקה. ההבנה הזאת של לעבור דירה מגוף לגוף, זו ההבנה של מושג העתקה. כלומר, ביטוי הרגשת הנשמה הנעתקת. אז אם ככה, בהעתקה על מי הדגש על הנשמה, ובגלגול על מי הדגש על הגוף, תראו. לעומת זאת, במושג גלגול, עיקר הדגש הוא על הגוף החדש שקיבלה הנשמה. ולכן התרגום של גלגול הוא כנל, reincarnation, שהוא משהו רוחני, שמשהו רוחני הופך להיות מוחשי בתוך הגוף, בתוך גוף. ומכאן אפשר להבין מדוע אחת השאלות החשובות בסוד הגלגול הוא לאיזה גוף תיכנס הנשמה בתחיית המתים. נו, פה הוא לא כתב את התשובה, כרגע הוא לא כתב את התשובה, מה התשובה? הרבה שלנו מתעסק בזה, היא התשובה של הרבה. לאיזה גוף תיכנס הנשמה בתחיית המתים? נו, בואו ננס, תפעילו את גלגלי השיניים שלכם, למרות שדיברנו מזה כבר בשיעורים. לאיזה גוף תיכנס הנשמה? הגוף, הנשמה של היום תכנס לגוף של הגלגול שעבר, או זה שלפני 770 שנה, או זה, כן, זה נכון, אבל לאיזה גוף, לאיזה מהגופים שהיא הייתה? אז הרבי עונה על זה, יש תשובה של הרבי על זה, אולי בהזדמנות נקריא לכם את זה, לא לגוף האחרון, כל
ניצוץ ייכנס לגוף שהיה שייך אליו. ואז זה מובן העתקה וגלגול. למה זה מובן? למה זה מובן? כי זה לא אותו נשמה שהולכת בין הגופים. זה כל פעם ניצוץ אחר. וזה כל פעם גוף אחר. זה שייך לאותו שורש הנשמה. כל ניצוץ שייך לשורש נשמה אחרת. אבל, כל ניצוץ שייך לשורש נשמה אחרת, אבל כל אחד ייכנס לגוף שבו הוא היה. ומה תקבלו חוץ מזה יחד עם זה? חוץ מזה שתקבלו את עצמכם, מה תקבלו יחד עם זה? הגברים יקבלו את הנשים שלהם, ואנשים יקבלו את הגברים שלהם. והאיש חיל מבאר שבע יכין לכם דגים בתחיית המתים. טוב. אז מי שלא הבין קודם עכשיו מבין יותר טוב, למרות שלא נגמר ההסבר. מי שלא הבין קודם עכשיו מבין יותר טוב, נראה לי שמישהו שלא הבין קודם כבר לא נמצא פה בשיעור. המושג העתקה מדגיש את הנשמה שהיא המתלבש, הוא פחות הגוף שהוא הלבוש. עיקר הנקודה היא שהנשמה מטיילת לה ונעתקת ממצב למצב, דבר עומד על גלגול מחיים. כפי שיוסבר בהמשך על פי האריזה. אז לא לשאול, כי זה יוסבר בהמשך מה זה גלגול מחיים. הרומז לכך. ובעיקר על פי הרבי, שהסביר בפירוש שיש גלגול מחיים, משמעות הדבר שלא צריך למות בשביל להתגלגל. סתם דרך אגב, אז אומרים שאם אדם עובר דירה, זה כמו לעבור גלגול. כשאדם עובר דירה, זה כמו לעבור גלגול. כאילו עבר גלגול. ודומה קצת לגלגול מחיים. נושא נכבד של גלגולי ניסיונות זה כולם צריכים לעבור, כל אחד בתחום שלו, וזה גם קשור לגלגול. כל אחד לפי הגלגול שלו צריך לעבור ניסיונות. נושא נכבד זה של גלגולי נשמות, יש לו השלכות גדולות מאוד בעבודת השם. ובעיקר הנושא של גלגול מחיים, שפירושו שאדם עובר שינוי מהותי בחייו, כמו בעל תשובה אמיתי. אז הנה דוגמה לגלגול מחיים, והנה דוגמה לעובר ניסיונות. שאדם שהוא בעל תשובה, אז הוא עבר גלגול בחיים שלו, כי לפני שהוא היה בעל תשובה, היה מישהו אחר. יכול להיות גם שהייתה לו נשמה אחרת. יש בחינה כזאת גם בעולם הזה. אז אם ככה מה יוצא? יוצא זה לא משנה שאם עשית תשובה לפני 40 שנה. כל יום צריכים לעשות תשובה. אז כל יום אתה עושה גלגול. כן, מעביר.
עכשיו. חסד דעתי כמלובש בגולדתקה, דעריך סוד העתקה והגלגול פנימיות וחיצונית. אז מה למדנו קודם? שעתיק, שזה תענוג, פנימיות הכתר, מתלבש באריך אנפין, איך הוא מתלבש שהחסד שלו, עמידת החסד של עתיק הפנימי, מתלבש בגולגלתה, בכתר של אריך, כמו שהראיתי לכם בציור. זוכרים או להראות לכם עוד הפעם? אז אם ככה, יוצא שגם ההעתקה זה נכון, להראות עוד פעם. הנה, בתוך הכתר, כל זה זה אריך, כל הארוך הזה זה אריך. בתוך הכתר שלו מלובש חסד דעתיק. אז יוצא שגם העתקה זה נכון, וגם גלגול זה נכון, שאחד זה פנימיות ואחד זה חיצוניות. מבואר בקבלת האריזל, שעניין הגלגול מתחיל בפרצופי הכתר העליונים, שבעולם האצילות, עתיק יומין ועריך אנפין. אז איפה מתחיל הגלגול? בעתיק, שזה פנימיות הכתר, תענוג, ובעריך אנפין, שזה חיצוניות הכתר, שזה רצון. פרצוף עתיק יומין שבעולם האצילות הוא סוד הערת שבע תחתונות של מלכות אדם קדמון. עכשיו עולים, לא נורא, תשתתפו איתנו בעוד שיעורים בעזרת השם, גם זה יובן. ואם לא הבינו בשיעור הראשון זה לא נורא. עכשיו ככה. עכשיו עולים. דיברנו על עתיק, שני בחינות של הכתר, פנימיות וחיצוניות, עתיק ימין ועריך אנפין. עכשיו לתוך עתיק יש מעליו. מי מעליו? אדם קדמון, כי עתיק הוא של הצילות. מי נמצא מעל הצילות? מי נמצא מעל עולם האצילות? אדם קדמון. אז השבע ספירות התחתונות של אדם, של מלכות, של אדם קדמון, הן מתלבשות בתוך עתיק. קודם דיברנו מה שעתיק מתלבש בתוך אריך. עכשיו אנחנו מדברים יותר לגבוה. מדברים מה עתיק, שבע תחתונות שלו מתלבשות בתוך אריך. עכשיו עולים מעתיק יותר גבוה, עולים למלכות של אדם קדמון, והשבע תחתונות שלה מתלבשות בתוך עתיק. האם עד כאן הבנו? אז פרצוף עתיק יומין שבעולם האצילות, זאת אומרת פנימיות, פה מדברים על עתיק יומין, לא, פרצוף עתיק יומין שזה פנימיות הכתר, הוא סוד הערת שבע תחתונות של מלכות של אדם קדמון. אז זה השבע שמתלבשות בתוך אריך. זה השבע שמתלבשות בתוך אריך. הערה זו יורדת ומחברת אדם קדמון לעולם האצילות. אז אם ככה, מי מחבר בין עולם האדם קדמון לעולם שמתחתיו עולם האצילות? שבע הספירות התחתונות, מיהם חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות, של המלכות של אדם קדמון, הם מתלבשים בתוך עתיק. של האצילות. לכן, פרצוף זה שייך יותר לעולם העליון. מי שייך יותר לעולם העליון?
עתיק ימין, הוא יותר שייך, כי הוא מקבל הערה אדירה מאדם קדמון. עכשיו חיצוניות הכתר. לעומתו, פרצוף ארי חנפין, לעומתו פרצוף ארי חנפין, שגם הוא נחשב לכתר האצילות, חיצוניות הכתר, זוכרים? אלא שהוא שייך כבר לעולם האצילות. אז יוצא ככה, שעתיק יותר שייך לאדם קדמון, אבל הוא גם מחובר, הוא הממוצע עתיק, בואו נגדיר את זה ככה וכולם יבינו את זה טוב, עתיק הוא הממוצע המחבר בין המעציל הנאצלים, אז עתיק הוא הממוצע המחבר בין אדם קדמון לאצילות, ואריך יותר קשור לאצילות, אז עתיק הוא יותר קשור לאדם קדמון, אבל הוא זה שמחבר לעולם האצילות. אז פרצוף ארי חנפין, שגם הוא נחשב לכתר האצילות, אלא שהוא שייך כבר לעולם האצילות, בחינת שורש של כל פרצופי האצילות. בפרצוף ארי חנפין עצמו, כמו כל פרצוף אחר, ישנם 10 ספירות, אז ברור. כל פרצוף יש בו 10 ספירות. בפרצוף ארי חנפין יש בו גם 10 ספירות, מהכתר על מלכות של ארי חנפין. עכשיו, פתאום תראו שהוא מחבר לנו עכשיו את מה שאנחנו כבר למדנו. למדנו על גולגלתה וחוכמה סתימה באדמו"ר האמצעי, אז הנה תראו שכתוב פה, ספירת הכתר דארי חנפין היא הגולגולת, ובלשון הקבלה גולגלתה דארי חנפין. אז אם אנחנו אומרים גולגלתה דארי חנפין, לאיזה ספירה אנחנו מתכוונים? לכתר. כשאנחנו אומרים גולגלתה, בלשון הקבלה זה ספירת הכתר דארי חנפין. עכשיו כשאנחנו אומרים העתקה, לאיזה מילה זה, לאיזה מילה זה נשמע לנו דומה, העתקה? לאיזה פרצוף זה דומה, המילה העתקה? לעתיק. עתיק זה שתי בחינות, גם העתקה וגם עתיק. עתיק זה כמו שקנית איזה אנטיקה. המושג העתקה מזכיר את פרצוף עתיק. והמושג גלגול מזכיר את גולגלתה דאריך. אז אם ככה מה יוצא? שהעתקה זה פנימיות הכתר, וגלגול זה חיצוניות הכתר. נו, התלבש לנו יפה או לא? מה קרה? אנשים נעלמים לנו. התלבש לנו יפה או לא? אז אם ככה, איפה העתקה? אז זה לא שני מושגים שהם סותרים אחד את השני, העתקה וגלגול, אלא העתקה זה פנימיות הכתר, וגלגול זה חיצוניות. העתקה זה בפרצוף עתיק, וגלגול זה פרצוף עריך. אז ממילא העתקה היא מתלבשת בתוך הגלגול. כמו שעתיק מתלבש בתוך אריך. לכן סוד ההתלבשות ומלא הגלגול הוא שעניין זה שכוח שהוא יחסית רוחני מתלבש בכוח שהוא יחסית גופני. באופן יחסי, כי עתיק הוא הרבה יותר
רוחני מאשר אריך, למרות ששניהם זה אלוקות גמורה. אז איפה זה מתחיל? אז אריך זה גולגלתה דאריך אנפין. מי זה גולגלתה דאריך אנפין? כתר של חיצוניות הכתר, שזה אריך אנפין. אז אם ככה, איפה זה מתחיל? בכתר דאריך מתחיל הנושא של הגלגול. בכתר של אריך מתחיל נושא הגלגול. האם כולם הבינו עד כאן? ניסינו להפשיט את זה המון המון המון. כן, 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 כן. כן. בתוצאה הסופית, זה יש הנשמה, זה עניין של העתקה, וגלגול זה עניין של גוף, בתוצאה, למטה, פה למטה, אבל זה לא מתחיל פה למטה, יש לזה שורשים מאוד גבוהים. הבנו? אנשי ירושלים גם הבינו? רק רגע. מה נשמע מושלה? סדר, שנייה. כן. אז אני חוזר על זה. המושג העתקה מזכיר את פרצוף עתיק, והמושג גלגול מזכיר את גולגלתה דאריך. לכן סוד ההתלבשות ומן הגלגול הוא שעניין זה שכוח שהוא יחסית רוחני מתלבש בכוח שהוא יחסית גופני, מתחיל במקום הנקרא גולגלתה דאריך אנפין. זהו המקום העליון ביותר שמנו מתחילה ההתלבשות הראשונה המבוארת בקבלה. במקום זה מתלבש פרצוף עתיק יומין בפרצוף אריך אנפין. המושג העתקה רומז לעתיק, שהוא הפרצוף הראשון בעולם האצילות, המתלבש במה שלמטה ממנו בפרצוף אריך אנפין. בפרטות חסד דעתיק מתלבש בגולגלתה דאריך, זה מה שירת לכם, שהחסד של הגולגלתה מלובש בתור נשמה לגוף בתוך האריך, מה שירת לכם בציור. לכן שני המושגים, העתקה וגלגול, בשלושם הראשון הם אחד, גלגול. מבחינת חיצוניות, אז הגלגול זה חיצוניות, והעתקה מבחינת פנימיות. זוהי תופעת ההתלבשות הראשונה, הגלגול הראשון. כאמור, הרס"ג השתמש בביטוי העתקה, לא האמין בכל זאת, למרות שהוא היה גדול בישראל. גם ספר העיקרים לרבי יוסף אלבו, מכחיש את אמונת הגלגול. אחריהם, הרמב״ם, וכן חובת הלבבות והכוזרי, אינם מזכירים את נושא הגלגול. הראשון שתמך באמונת הגלגול היה הרמב״ן. עכשיו, מי יכול לתת הסבר שכבר נתנו לכם? אני רואה שאנחנו ממש הולכים ומתמעטים. אם התעייפתם, תגידו, אנחנו עוד רבע שעה מסיימים את השיעור. מי יכול, על סמך מה שלמדנו, להסביר לנו למה הרמב"ן, ועל דרך זה כל המקובלים, תמכו באמונת הגלגול, והקדושי עליון והגדולי ישראל האחרים לא מוזכר שהם האמינו, או אפילו לא האמינו בגלגול? מי יכול להסביר לי את זה? זה עצמו גלגול. ההסבר על זה, זה עצמו גלגול. מה ההסבר? מה אמרנו לכם? כל הנשמות היו תפוסות באדם הראשון. והארי הקדוש כותב שהרמב"ן היה תפוס
בכתף הימנית של אדם הראשון, והרמב״ם בכתף השמאלית. הכתף הימנית, איזה ספירה זה? ימין, איזה ספירה זה? חסד ושמאל. גבורה. אז מי שתפוס מצד ימין הוא שייך לקבלה, לכן הרמב"ן היה מקובל ענק. והרמב"ם, היות הוא בכתף השמאלית, אז הוא עסק יותר בפשט, ורק בחמש שנים האחרונות לחיים שלו עסק בקבלה. אז ממילא זה מסביר את זה פה. כי אותם צדיקים שהם שייכים לקבלה זה חסד, קבלה זה חסד, אז הם שייכים לאמונת הגלגול, והצדיקים האחרים או שלא מוזכר או שלא האמינו, הם שייכים לשמאל, אז לכן ממילא או שלא האמינו או שלא מוזכר. אז זה עצמו גלגול, זה עצמו, איפה היית תפוס, איפה היית ביזדי ארץ, מה שכתוב שם באיוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לאיוב, אז איפה אתה תפוס? אז מזה מובן שיש נשמות שיותר רוצות ללמוד פנימיות התורה, וזה בשבילם כמו אוויר לנשימה, ויש נשמות שלא כל כך. אבל לחסידות חובה על כולם, גם קבלה, כי אם לא חוזרים בגלגול על זה, כמובן שיש בזה תנאים. הראשון שתמך באמונת הגלגול היה הרמב"ן, שסבר שנושא זה הוא חלק מתורת הסוד. אז הנה התשובה. זה חלק מתורת הסוד. הרמב"ן מבאר שליאור בן ברכאל, גימטריה, אליהו בן ברכאל, גימטריה 358, זה מספר שכל אחד ואחד מאיתנו צריך להכיר אותו, 358. זה לא שסה, זה שנח. נכון, זה משיח. ועשר פחות מהמצוות לא תעשה. אז רואים שכבר בזמן משה רבנו, אליהו בן ברכאל היה אחד מהחברים של איוב, ואיוב היה בזמן משה רבנו, אז כבר הרמב"ן מבאר שכבר בזמן איוב, אליהו בן ברכאל, 358 משיח, ידע את סוד הגלגול, ולכן ידע להסביר לאיוב את סוד איסוריו. קודם היה פה מישהו שדיבר על איסורים, חבל שיצאו החוצה, כי מקבלים את התשובות תוך כדי שיעור, מקבלים את ה... נכון. נחש שווה, שנח שווה משיח, 358. ידע את סוד הגלגול, ולכן ידע להסביר ליוד את סוד ייסוריו. קודם שאלו פה על הייסורים. זאת הייתה גם הסיבה להקפדתו על שלושת הרעים הראשונים של איוב שהוכיחו אותו שלא כהוגן, כיוון שהם לא ידעו את סוד הגלגול, אז מה שאמרו לו שלושת החברים הראשונים, זה לא היה נכון. אבל רק החבר הרביעי, שהוא אליהו בן ברכאל, גימטריה 358, גימטריה המשיח, הוא אמר לו שזה גלגול, וזו הייתה התשובה הנכונה. אז לגבי מי שלא מהקבוצה, ניתן להצטרף לקבוצה או לראות את השיעורים אחר כך ביוטיוב. ופה כתוב בדיוק מה ששאלו אותנו בתחילת השיעור. סוד הגלגול הוא מפתח להבנת האיסורים של כל אחד מישראל בפרט ושל עם ישראל בכלל. בלי דיה זו אי אפשר להבין את סוד האיסורים והתלאות. נו, מה אתם אומרים?
עכשיו, דווקא באיוב כתוב הנושא הזה של גלגול, אנחנו מסיימים עוד 10 דקות את השיעור הזה בלי נדר. הפסוק החשוב ביותר, ואולי החשוב ביותר בכל התנ"ך, בדבריו של אליהו, בעניין זהו, אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר. עוד אחר כך זה יוסבר למה כתוב פה פעמיים שלוש. אחרי הרמב"ן והשני לו התומך המתייחס לאמונת הגלגול הוא אברבנאל. על פי דבריו, כפי שמצטט אותו בעל התוספות יום טוב בהקדמתו בספר עמק המלך, שהוא מהספרים החשובים בחוכמת הסוד, נושא הגלגול אינו בגדר סוד, ולכן ניתן לגלותו. אז שימו לב, אחד המקובלים הכי גדולים שהיו, זה עמק המלך, ספר עמק המלך, ובעל מחבר ספר עמק המלך, הוא אומר שנושא הגלגול זה לא סוד. זה לא סוד. ולכן צריך ללמוד אותו כל אחד. את נושא הגלגול צריך ללמוד כל אחד, כי זה לא סוד. אברבנאל, הרי הספרים שלו הם בפשט, ראות שלו על התורה, אברבנאל שלא עסק בסוף, כתב שלהבדיל אפילו כמה מהפילוסופים היוונים כמו אפלטון, האמינו בגלגול, ואם היוונים האמינו בכך משמע שאין בזה סוד, אלא מדובר בהבנת השכל האנושי. בואו ניתן לכם דוגמה, אם הוא דיבר פה על אומות העולם, בואו ניתן לכם דוגמה על אומות העולם שגרים בינינו. איזה עדה מאומות העולם, אצלם הנושא של גלגול זה כמו אחד ועוד, כמו אחד ועוד שתיים שווה שלוש. איזה פה בארץ, הדרוזים, אצלם זה פשוט שבפשוטים. ויש להם סיפורים מפה עד הודעה חדשה על הדבר הזה. סתם דוגמה, אם נולד איזה ילד שם, אתם יכולים לראות את זה, למצוא את זה, נולד איזה ילד, והוא, כשהוא היה קטן, אז הוא אומר שבכפר הדרוזי השני, אבא שלו ואמא שלו זה זה וזה, ואשתו זה מישהי שעדיין חיה. הוא נפטר או בתאונת דרכים, או בתוך חייל, או... הוא נפטר, והוא אומר מאשתו, הילד אומר מאשתו, יותר בוגרת ממנו בהרבה שנים. אומר מאשתו, מאבא שלו, מי הילדים שלו. של הדרוזים זה דבר נפוץ ביותר. בעודו אין מה לדבר שזה אצל הגויים, בעודו אין מה לדבר שהנושא של הגלגול זה פשוט שבפשוטים. הנושא של הגלגול זה פשוט שבפשוטים. זה כמו אחד ועוד שתיים שווה שלוש. ברוכים הבאים לקומנדו הימי. כיוון שהיום נושא זה הוא כל כך פשוט, ואין אף אחד שמעלה על דעתו לשלול את אמונת הגלגול, לכן קשה להבין כיצד היו בין גדולי ישראל במהלך הדורות שחלקו על כך ולא האמינו בגלגול. להלן יבואר, ברוך השם השלכם ישראל, להלן יבואר שהיו זמנים כמו אצל הרס"ג, שהמציאות הכריחה כמה מגדולי ישראל לחלוק על אמונת הגלגול. לא בגלל שהם לא האמינו בזה, אלא בגלל שהתקופה הכריחה את זה, כאילו להגיד את זה. כמו שהיו צריכים בשלב מסוים לסתור את הפילוסופים. הרמב״ם עסק והביא פילוסופים יווניים בתורה שלו, אחרי זה שללו את זה.
שהמציאות הכריחה כמה מגדולי ישראל לחלוק על אמונת הגלגול. אמנם מאז התגלות הזוהר הקדוש ואחר כך הארי הקדוש, אין מי שיכול לחלוק על העניין הגלגול. ברגע שזה הופיע בכתבי האריזה על זה, זה שלוש סימני קריאה, נקודה, וזה נגמר. בפרט שצל האריזה לגלגול הוא חלק חשוב ביותר בתורתו, המהווה את עיקר הכלי והביטוי של רוח הקודש ותיקוני הנשמות. היות שבעל שם טוב הקדוש גילה את סוד ההשראה, גילוי עצם האלוקות, שזה כבר עניין של אופי הבארית. החידוש של התורה של הבעל שם טוב ביחס לחידוש של תורת הקבלה של האריזל, זה עניין של סוד ההשראה, זה כל החסידות שאנחנו לומדים. מה זה? תעשו סוד ההשראה, כדאי לכתוב את זה, סוד ההשראה, גילוי עצם האלוקות. ואפשר לקרוא לזה גם גילוי שכינה. ופה הפלא הפלאים יבוא עכשיו, לכן הוא לא שם דגש בנושא הגלגול, אבל שם טוב הקדוש לא שם דגש בנושא הגלגול. אבל פה מגיע פלאי פלאים, כיוון שרבנו הגאון, רבנו סעדיה גאון, קודש הקודשים, לא האמין בסוד הגלגול, בתור מי הוא חזר בגלגול, בגלל זה שהוא לא האמין בגלגול. הוא היה חייב לחזור בגלגול, ואכן הוא התגלגל בבעל שם טוב הקדוש. פלא פלאים. פלא פלאים, ממש. טוב, אנחנו פה נעצור, ואחרי זה, זה כבר, בשיעור הבא זה יהיה על השגחה הפרטית בשיטת הבעל שם טוב הקדוש, שזה שונה מהרמב״ם. עד כאן להיום, אשריכם ישראל. נו, ויהי רצון הקדוש ברוך הוא, בוא לפני שנעבור לברכות, יש שאלות? יש שאלות? על החומר שלמדנו, לא, הופעה שלמה למרים בת אילנה. בתוך שם חולה עמו ישראל. טוב, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא שלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית תכף ומיד, ממש עכשיו. וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה בתוך שער עמו ישראל לקבל פני משיח צדקנו בפועל ממש, וכל אחד ואחד מאיתנו יהיה לו אריכות ימים ושנים טובות תוך בריאות איתנה, נחת חסידים מכל הילדים, מי שאין לו ילדים הקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, מי שלא נשוי הקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן או בת זוגו האמיתית ויביא ילדים, ולהיה לכולם בנך יום זונהו וכולם רוויחה, ונחת חסידים מכל הילדים, והילדים יעשו כיבוד הורים מושלם, ולכולנו יש שלום בית מושלם, ונעבוד את השם יתברך באופן שעד שהקדוש ברוך הוא יגיד על כל אחד ואחד מאיתנו, נחת רוח לפניי, שאמרתי ונעשה רצוני, עד שהקדוש ברוך הוא ישמח בבריאת העולם, יהיה לו את התענוג של, שלפני הבריאה, שבגללו בראת העולם בשביל הרצון של, ובשביל התאווה, תתמלא התאווה של הקדוש ברוך הוא על ידי כל אחד ואחד מאיתנו לעשות לו דירה בתחתונים. וכל הברכות שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, שייתן לכם גם אלה שלא הזכרנו. כל כתוב סלע, לכו לנוח, תכינו כמה בורקסים, ועוד שלוש שעות השיעור הבא.
לא חברה הבאה.